השיר הבא נקרא פיקסטיב, שזה למי שלא מתעסק בציור, זה ספרי שמקבע את השמן, את הציור, כדי שלא יימרח. פיקסטיב. גם לו יכולתי לרסס את חיי בפיקסטיב, לא הייתי עושה זאת. אני רוצה שהחיים יעשו בי את הכימותים והמריחות, יטשטשו אותי, יספגו אותי, ושאוכל להשאיר כתם קטן על הציור הבא בתור.